להגיד שיש אנשים בגילאים שונים. חשוב לנו להבין. אני מבין, אני עדיין לא רוצים לתקוף ברגע שיש אנשים ומכירים. כאילו ברגע שיש כמות אנשים, עדיפים לתקוף את המטרה הזאת. ואיקס זמן אחר כך. אני רואה שיש פינוי יחסית בקרוב, תגיד אם אתה רוצה... אתה יוצאים עוד אנשים מהביא בפני. אנחנו לא... כאילו... כן. וילדים. זה ילדים. אתה רואה תמונה שלי? רואה, קיבלתי ילדים בעצם עוד למבנה, מוודא? חיובי, לדעתי מעל 10. עוד. ועוד אנשים על הכביש, שגם כן תנועה יחסית ערה. כן, בוא נמשיך רגע בצירים מסביב ואז נחזור... קיבלתי? אתה יכול לסמן לי איפה רואה את הילדים? ממש בחלק שמחבר בין המבנה מצפון, עכשיו אנחנו קצת בהסתרה, אז אנחנו לא רואים, אבל... אבל איפה שהצלב שלי עכשיו נמצא במרווח הזה, יש שם המון אנשים, כולל ילדים. קיבלתי. ילד או חיה הדבר הזה, מה אתה אומר? זה יהיה נראה לי בן אדם. כן. הוא יותר אינטראקציה עם אנשים אחרים. וגם פה. זה פענחתי את זה כילדים לגמרי. מה אתה אומר על ה-ACA? בעיניים יש שנייה. המשך. אנחנו עוזבים את המטרה הזאת, היא לא מאושרת.